נלמד להכין עוגה. אוקיי, ניקח צהוב, כתום ואדום ביחד, רואים? הם ככה בגוש. עכשיו, רגע, וככה צריך לראות. הולכת כאן, אוקיי? עכשיו שמים את כל הרמה הזאתי כאן, אוקיי? אוקיי, עכשיו ניקח שתי לבנים ונשים כאן. ניקח עוד שתי לבנים ונשים כאן. דרך אגב זה הנר. אוקיי, עכשיו ניקח שתי ורודים ונשים מכאן לכאן. עוד שתי ורודים. מה עכשיו זה רק שתיים? בינתיים עוד שתיים. ככה. אוקיי, עכשיו ניקח עוד שתיים. זה רק שתיים. נשים כאן וכאן וכאן, רגע, וכאן, אוקיי, ואחד אחרון, נעבור עוד כאן, אוקיי? עכשיו נעבור לסגול. ניקח שתי סגולים, עוד שתי סגולים ועוד שתיים, שתיים, מכאן לכאן ושתיים אחרונים. עכשיו ניקח סגול אחד, ניקח מכאן, שים 1, 2, 3 ועוד אחד. רגע, השתחרר לי. רגע, רגע, ארבע, אוקיי. רואים, ככה זה בינתיים נראה. אוקיי, עכשיו ניקח את ההוק, שלא יודע מה זה, וורוד אחד. ניקח, נשים ככה על שתיים. עכשיו נחזור לשיטת השתיים. אוקיי, עכשיו שתי ורודים וככה. אוקיי, ונשים כאן. אוקיי, עכשיו עוד שתיים. רגע. עכשיו שתיים אחרונים ונוכל לשים את זה על הלום. אוקיי. שתיים אוקיי, עכשיו, הנה זה ככה בינתיים. אוקיי, עכשיו את זה לוקחים ככה ושמים, רגע, כאן. אתם רואים? שמנו את זה כאן, אוקיי? עכשיו את השתיים האלו נשים לכאן, אוקיי? ככה זה נראה בינתיים. עכשיו נעשה עוד אחד לצד השני. לצד השני, אוקיי, עכשיו נשים ושתיים, שתי גומיות, כרגיל. אוקיי, אחד, גם, שתיים,
אופסי, 2, ואחרון, 3. אוקיי, עכשיו ניקח את זה. ככה, ועכשיו יש כאן את השתיים האלו ונשים אותם כאן. אוקיי, עכשיו אני אקח ועוד אחד, נשים אותו ככה. עכשיו סגול אחד אוקיי, עכשיו נתחיל לסרוק. אוקיי. ניקח. תפרק לנו, לא נורא. נשים. אם לא יתפרק לכם אז אתם יכולים בינתיים לחכות לי, אבל לי יותר קל על האוק. נשים על 4, 1, 2, 3, 4. קח את זה רגע. לא משנה, נשים את זה. על 4, הנה. אוקיי, עכשיו עכשיו מהאמצע לימין. ועכשיו ישר רגיל כמו שסורגים במרכאות. אוקיי, עכשיו ממשיכים ישר ועוד אחד. אוקיי, עכשיו ממשיכים מהצד הזה, סגול. אתם רואים? סליחה אם לא רואים טוב, תנסו גם כשלא רואים טוב להמשיך ככה. ואחד אחרון. אוקיי, עכשיו בצד השני ואנחנו קרובים לסיום. אוקיי, עכשיו ככה. ככה. אתם רואים? הנה. זה כבר התחיל לקבל צורה. כן? אוקיי. עוד אחד אחרון ומתחילים את הנר. אוקיי, עכשיו נתחיל את הנר. יורדים הכי למטה ומוציאים את השתי לבנים. אם קשה לכם אז אתם יכולים לבן. עכשיו עוד אחד. הנה. ועוד אחד אחרון. זה השעה 3 ועכשיו עושים ככה. ולוקחים ככה. בואו קודם נוציא. נוציא את הכל. הנה ככה, רגע, לא שכחנו את האדום, ככה,
מושכים. עכשיו יש לנו 2. תודה.